אינטרנט המחנכים בארצות חדש ורק רגע. היום אנחנו נשחק ברול סטארס מהטלפון של אמא שלי, כי אני לא יודע איך לעשות את זה, כי אני יוטיובר חדש ודרו כאן ואני כאן וכן. אז רק רגע, תחכו. ירדן, איפה השלט הקטן? רק רגע. אז הנה, אני מקווה שאתם רואים את הזה. תגידו לי שאתם רואים, אתם רואים, יופי, תודה. אז אנחנו היום הולכים לשחק ברול סטארס. תרחיק את זה קצת. אוקיי. טינה מתגלגלת, או חישוקי פלדה. חישוקי פלדה. דרוק עושה לי פוצי מוצי. יאללה, אנחנו מחליטים לשחק. יש לי את זה, זה כיף. ברול סטארס. ואני עושה דרוק לפוצי מוצי. וכן, בשמחה, ודי. התרוממות. טוב, אז אנחנו מתחילים לעשות משחק, חבר'ה. הייתי משחק. על מה ללכת? איזה מוד? כן, דרך אגב, זה המשתמש של אמא שלי, אל תגידו לי למה אני כל כך גרוע. אז בואו נעשה כדור ברולר. כן, כדור ברולר. אז כן. אמא, אתה יכולה קצת להתרחק ממני, עוד שנייה יראו אותך בסרטון. תתרחקי קצת. אולי תעשה את זה בסלון. אוקיי. לא רואים שאתה מצלם. באמת? לא עושים ככה, ירדני, לא עושים ככה. תעשה את זה בסלון בצורה נורמלית. אוקיי. אז אוקיי חבר'ה, קצת טעות הייתה שם. רואים טוב? חייב איכשהו לעשות כאן משהו, מהפך, סוג של, כן. אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אז אני מצא דרך, רק רגע. כן. אני מקווה שככה זה הרבה יותר טוב. אז כן, התחלנו משחק. אל תראו את הקול שלי. הקול שלי עכשיו לא כל כך חשוב. לא יודע, אני כל כך גרוע. רגע חבר'ה, רק רגע. אז הייתי צריך לסיים את המשחק. היה קצת ללאגים, ניצחנו, כן, כמו שאתם רואים. כן. זה משום מה... רק רגע חבר'ה, רק רגע. אני יודע מה אני הולך לעשות עכשיו. מה, אוקיי.
מוזר, אבל אוקיי. קיצר, זה לא עובד. אז אני רק רגע חוזר אליכם. צריך לעשות את זה מכאן. ותגידו לי איזה משחק אני הולך לשחק. כאילו יש כאן הרבה מאוד משחקים ברובלוקס. אני לא יודע איזה אחד מהם אני אבחר, אז כאילו כן. אז מתי שאני נכנס למשחק סטרונגסט באטל גראונד, זה כן ככה, מסתר לבירה. רק תחכו לי, כי פשוט לוקח לעצמי כיסא, טה-לה-לה, אני קפטן תחתונה. אז אני מקווה שאתם רואים קצת, ואם לא אז שאתם רואים טוב יותר, נראה לי שאתייחס לזה בתור, כן. אז כן, אני די טוב במשחק הזה, אם אתם לא יודעים. אני מאוד טוב במשחק הזה. הוא רוצה ללכת איתי מכות. למה הוא רוצה ללכת איתי מכות? זה ממש לא הבנתי לו. הוא שונא את הברוע הזה. זה המרוקה היחידה שמפרקת אותו. טוב, בקושי. איפה הוא? שם. אז אתה יכול אפילו גם קצת לקרב לכם את זה. זה ממש קצת כי הטלפון של אמא שלי דפוק. מאוד כאילו. אז גם הוא רוצה קרב. אוקיי. קיבלתי אותו. שבו רוצה קרבה. הנה הוא. הוא רוצה ללכת איתי מכות. לא יפה מצד ברו. לא יפה. ממש לא יפה מצד ברו. אני הכרתי הרבה כאלו. אבל הוא... טוב, המשתמש שלי בטלפון שלי יותר טוב, אבל אתם... מהטלפון שלי, כאילו, אני מעלה סרטון של אמא שלי. קיצר, אני מעלה סרטון מהטלפון שלי, אבל אני משחק מהטלפון של אמא שלי. אז כן, ומי שלא יודע אני יכול להנחות קצת זה. שברו ימות כבר, או שהוא יאכל חתיכת. אוקיי. זה הייתה קצת כללה בסרטון, אז לא עכשיו, לא עכשיו. איך אני מעמיק את הדבר הזה? טוב, אז מותו איננו, הוא איננו. קראפוס. זה הכוח שאני משתמש בו עכשיו. וויקס דמי הולך לעזאזל. ואני לא יודע איך לדבר אנגלית, אז הוא גם ילך לזה. ואני שונא את לאפי, אז אני אוהב בתוך הגולבול, אני לא אוהב וואן פיס, אז ביי ביי לאפי. לאפי, אני שונא את לאפי, לאפי, תלך לעזאזל לאפי, לאפי. גדג די גדג, או פאק.
טוב חבר'ה, אין לי כוח עם הסרטון המטומטם הזה כבר, אז מי שצר את המשחק הזה ילך לעזאזל ביי.